כן, אבי כהן. איפה הזמר המהולל מרחובות. ערב טוב לכולם. יונתן. עד כדי כך כתב שרואים אותי. יונתן. יום חג היום, כפי שאמר הרבי מקודם. ולשמח אותך ולבוא לשמוח בגיל 60 זה תקופה יפה, זה גיל מהמם, ושיהיה לך הרבה הרבה בריאות, אושר ושמחת חיים. אנחנו נגיש לך כמה שירים ונתחיל עם השיר הידוע שלנו, שיר של התימנים, שכתב אותו אלתרמן. Thank you.
רק אליך אלוהי קורא אני בלי קול, רק אותך תמיד ביקשתי, רק אותך מכל, שתשמע אותי קורא שומע מתוך הליל, ותאיר לי את הדרך שלא אהיה נופל, ותאיר לי את הדרך שלא אהיה נופל. כולם, כי ידעתי